אז איפה אנחנו ישנים? כמה שנים אתם ברמידה? 200 נראה לי. 200 דולר, יש לי דירה קלאסה בשבילכם. יאללה. אני אביא אתכם בקלאסה. פה תבחר איזה מידה שאתה רוצה. זה הקלאסה כאילו. כן. מדהים, בסדר. זה מרגיש כמו, זה נראה כמו, אבל זה לא. כרטיס למקווה 50 דולר? לא, לכל התקופה נשאר. אני מגיע לאומן, אני זורק את המזוודות, ואני בא אליו ובוכה, כאילו יש מישהו שמקבל אותך. ככה, אתה רק תבוא. שתענקו לכם, שבת היום. אני חושב, ההבנה שלי מה אני עושה באומן, זה שהייתי צריך להגיע למקום בשביל להבין שאני יותר לא אהיה. מה אתה מרגיש לכם? לא מרגיש. שהלב שלך עובד. לא מרגיש. שהירות שלך עובד. לא מרגיש. אבל אתה מרגיש טוב. כמה מרגיש אתה מרגיש? אז ככה אתה מרגיש? כמו לב שעובד? חג שמח, שמעיה.